היי, שלום לכולם, פה דוקטור עדה תוגל מישראל פאורליפטינג קומיוניטי, קהילת הפאורליפטינג הטובה, הגדלה והענפה בישראל. והיום אני נמצא פה בגיאורגיה, בבטומי, ואני הולך לעשות אימון דדליפט של השבוע הראשון של הנפח באורבי פיטנס. הם הבטיחו לי שהם יתנו לי לעשות פה דדליפט, אז בואו ניכנס. אנחנו פה במכון, אני מתחיל את הנפח, היום יש לי 175 כפול 5, שבוע ראשון לנפח. מכון כוח שלא של
שלנו, גם אם אנחנו לא רוצים צירת עם הגבר, סט שני ואחרון, שבע חזרות, ודה, אני חוזר לנופש בחזרה. Thank you.